היו אנשים שנעלמו בביירות, אבל היו אנשים שחזרו. אז מתי מייקל הולך לחזור? או, בדיוק לזה אני קוראת תקווה. סליחה? יש תמונות, כן, אנחנו הרי ראינו צילומים של מייקל, שצולמו לפני חודש תמונות של מייקל בחיים. היכו אותו מכות רצח, בקושי היה אפשר לזהות אותו בצילומים האלה. כן, אבל מה שחשוב זה שהוא חי. הוא היה חי, אז. והתקווה שומרת עליו בחיים עד לרגע זה ממש. בגלל זה אנחנו נעזרים בתקווה, היא מעצימה אותנו. מתי ישחררו את בעלי? טוב, לייני, זה אי אפשר לדעת. מה זאת אומרת אי אפשר לדעת? טוב, אני באמת חייבת לזור. אלה, לא. סליחה, אני לא באתי עליה למסיבת עיתונאים. מדיניות החוץ שלהם היא להשאיר את בעלך בין ערובה, זה הכל. אוי, זה מגוחך, באמת. מבחינת סדרי עדיפויות, מייקל הרי נמצא מתחת יחסי ארצות הברית. אני הייתי מציעה לך לחשוב טוב-טוב על היחסים שלך עם העיתונות. זה היה לציטוט? את שאלת את עצמך פעם, למה ממשלות אחרות מצליחות לשחרר חטופים שלהם ואנחנו לא? הן משחררות טרוריסטים? כן, וזה עובד. אבל הממשל שלנו לא שם זין עם בעלך ימות, כי כך תיפטר להם הבעיה. טוב, או שהוא יוצא מפה מיד או שאני הולכת. איך היא בכלל הצליחה להביא אותך הנה? זאת הרי נסיעה של חצי שעה, לא? בבקשה, לייני. אני לא מסכימה לדבר איתה בטלפון, אני מנתקת ברגע שאני שומעת את הקול שלה. באמת? למה? כי אני לא רוצה להיות לבד כשאני שומעת על מייקל. אני רוצה לשמוע ממנה פנים אל פנים. אני באה הנה כי אני רוצה! אז אני אמרתי לה שאני אשבות רעב, שאני אקשור את עצמי בבניין. טוב, לרגע לא לקחנו את זה ברצינות. עובדה שאת כאן. משרד החוץ מרגיש שמאחר שלייני גרה קרוב, הוא מבקשת רק ביקור אישי אחד בשבוע. טוב, אני רוצה שניים בשבוע הבא. ביקור או שניים בשבוע, זה מחיר קטן מאוד לשלם, כדי למנוע ממנה לעשות צעקות, להביך את עצמה. מר האריס? כן. מר האריס? אתה עיתונאי. כן, אתה יודע איזו השפעה שלילית עלולה להיות למדיה על סיטואציה רגישה. בטח. נו? בגלל זה אני מתחקר כל סיפור שמגיע אליי. הכי קטן שלא יהיה. טוב. אנחנו נתקלים בכל מיני תגובות במצבים האלה, ואם התגובה של מישהו היא לרוץ לעיתון מתוך אמונה מוטעת שהעיתונות היא התגלמות המוסר והחסד על האדמות, אז צר לי מאוד, זו לא התגובה הנכונה. אני הייתי מבקשת ממך רק לשקול על מה מדובר פה מבחינתם, מה הם מסכנים פה. לייני, הממשל עושה כל מה שהוא יכול בכל אפיק פעולה אפשרי, ובכל זאת ישנם דברים שהם מעבר לשליטתנו. טוב, אני אחזור ביום רביעי הבא. שני. שני. בבקשה. עכשיו את מבינה למה הממשל לא עושה כלום, זאת הגישה שלהם, זאת הסיבה. ווקר, שלום. מה? שלום. אבל רק התחלנו. שלום. את יודעת, יש לי דברים יותר טובים לעשות עם הזמן שלי מאשר לרדוף אחרי סיפורים של אנשים שלא משתפים פעולה. את רוצה שאני אלך? אני אעשה מה שתגידי לי. לייני, מה את רוצה שאני אעשה? שתחזיר לי את בעלי.